מי שרוצה גמרות של הרב שטיינזלץ גדולות, אנא יגיד לי שלא נביא סתם. ברכות, עירובין ב', סוכה במה מציא א', שבת א', שבת ב', מולד קטן, חגיגה, מגילה, ראש השנה, יומה. ידוע שבעברית לשון רבים זכר מכוונת לשני המינים, כגון ברוכים הבאים. אך האם כאשר משתמשים בלשון יחיד, כגון פרט הווה דוגמאות כתוב, יש להתחשב שיש בנות ולכתוב כתוב קו נקטוי כתבי. אין, קודם כל אין הבדל בין יחיד ורבים. אפשר לומר תשמרו קו נטוי תשמורנה, אין הבדל. וגם לגבי היחיד לא חייבים בשתי השפות. בתורה כתוב לא תגנוב קו נטוי לא תגנבי, לא תחמוד קו נטוי לא תחמדי. זו השפה השימושית שמשתמשים בשפה זכר, יודעים שהולך הנקבה, אפשר לסגור את הדלת. זה לא משנה, אתה רוצה לכתוב כתוב כתבי, כתבי כתוב. למשל לשנה הבאה, לשנה טובה, תיכתב ותיחתם. ראיתי, כותבים תיכתבי ותיחתמי, תכתבנה, תיכתבנה ותיחתמנה. מה הבעיה? לפעמים ברדיו אני אומר שלום ללומדים וללומדות, לפעמים אני אומר שלום ללומדות וללומדים, לצופות ולצופים. אחד בלבל לי במוח, ומה אני אומר, הלומדות והלומדים, הרי מצוות לימוד תורה, יגיד בלבל במוח. יעשו מה שרוצים. העיקר לא לעשות מזה דת. זה לא משנה. אף אישה נורמלית לא נעלבת מזה. אחד שלח לי מודעה. הדבר הזה יתקיים ברחוב חזוניש קו נטוי אישה. זאת אומרת, לגמרי ירדו מן הפסים. זה לא דברים חשובים. זה קשור מה שנקרא הגל הפמיניסטי השני, השלישי. הגל הפמיניסטי הראשון אמר, אי אפשר שהבעל ישתלט על האישה, ישלוט על הכספים, ישלוט בבחירות. הבנתי. גל שני, אין הבדל נפשי בין איש ואישה. ביולוגי כן, נפשי אין. אז אני רואה שיש הבדל. החינוך עשה זאת. גל שלישי, כל מה שאיש עושה, אישה עושה. נקודה. עוד יותר מטורף. נקווה שלא יהיה גל רביעי, לא יודע מה יהיה. מטורף, מה כל מה שאיש עושה, אישה עושה. אבל לא פתר, הגל השני לא פתר את הבעיה של הגל הראשון. וגם על הגל השלישי לא פתר. לא בגלל שאישה היא הולכת לצבא, אלא בגלל שבעלה לא מזלזל בה. ולא מכה אותה. אישה אחת מתוך שבעה בארץ היא אישה מוכה. בסדר? על ידי בעלה. אחת, אישה מתוך שלושה עברה הטרדה מינית. הטרדה מינית זה גם אם אומרים לה, שמלה יפה חמודה, זה לא מעניין אותך.
אם זה שמלה יפה או לא. ואל תקרא לי חמודה. אני לא חמודה שלך. גם זה הטרדה מינית. בצהל, הטרדה מינית, אחת על אחת. כל חיילת ספגה את זה. היא מפחדת לענות. יתנקמו בה, אני לא יודע מה. אז זה הבעיה שצריך לפתור. ולא קשקושים, כתוב, כתבי, תצאי, תצא, זה הבל. אתה צריך לפתור את הבעיה העקרונית, האמיתית. ואתה מוכר מקרר, אתה שם, אתה לא שם איש מחייך עם מקרר. אתה שם אישה עם בגדי תועבה על יד המקרר. כלומר, אתה משתמש באישה לגרות יצרים. מה שנקרא reification, חפצון או החפצה. אתה הופך אותה לחפץ. ונשים מתלוננות על זה. למה אתה שם אישה יפה על המודעה? וגם יש כבר לחץ על אנשים. בכל מקום, ללכת עם בגדי תועבה, אחרת לא מריחים אותם, לא מסתכלים עליהם, לא נותנים להם קדמה, וזה, זה, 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 זה השחיתות. ולא כתוב, כתבי, כתבי, כתוב. דברים של מה בכך, הדברים האלה. באנגלית, אחד נותן הרצאה, אני נותן שיר, אני אומר, שלום הלומדים, שלום הלומדים, או שלום דום, שלום. בארצות הברית, ladies and gentlemen, ככה אומרים, גבירות וגברים. בצרפתית, messieurs, messieurs, גבירותיי, עלמותיי, גביריי. כי בעברית זה, בצרפתית זה לא אותה מילה כשפונים לאישה נשואה או לאלמה. זה פתגם ידוע אצל אמריקאים. Ladies first. בסדר. כשאונייה טובה, אנשים והילדים קודם. אבל אין לזה מקור. יש אמרו ככה, וזה. לא קיימו. לא משנה, פתגם יפה. מה את אומרת? שמעתי בשם הרב צוקרמן שליידיז פירסט, שאנשים, הגבר הוא רוצה שהיא תלך קודם כי הוא רוצה להסתכל עליה, כי זה חלק מההרצאה. רוצה להסתכל עליה. מן הדין ודאי, לא ילך אחורי אישה. אבל כבר אמרו הפוסקים, אי אפשר ללכת ברחוב. אלא אם כן אתה עושה בסללום, נו מה נעשה? מה נעשה? לכן זה בעיה בלתי פתירה. אלא לא ללכת ממש צמוד וכולו. בסדר. הקיצור, תעשו מה שאתם רוצים. רק אל תבלבלו במוח. אז יש מדינות שזה כבר חוקים שככה חייבים, ככה חייבים לפנות. יש לי בבית, מאחורי הספרים, סידור רפורמי. ברוך אתה השם, קו, ברוכה את השם. אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, אלוקי שרה, אלוקי יצחק, רבקה, ירמיה. ברוך אתה השם, מגן אברהם, ברוכה את השם, מגנת שרה. ירדו מן הפסים. אז במקום לפתור את הבעיות העקרוניות, עסוקים בדברים כאלה. במקום לפתור שמביאים זרות לארץ ומשתמשים בהם בסחר של זנות, זה לא מפריע לאף אחד. זה בסדר. כולם יודעים את זה. זה לא סודי. מה הם יכולות לעשות? להתלונן למשטרה? גם המשטרה עושה להם את זה, וגם אין להם אשרה, דרכון, או שהן בלתי חוקיות, או ששרפו להן. וזה לא מפריע לאף אחד לישון, ולכל ארגוני אנשים. אלא, לך, לך היא קו נטוי, זה מה שמפריע לכם, וזה לא. המצב גרוע בתחום הזה פה בארץ. האונסקו אמר, איים עלינו,
שאנחנו מהכי גרועים בתחום הזה, והם יפסיקו לנו תקציבים כאלה וכאלה, אז השתפרנו, אנחנו לא הכי טובים, אבל מספיק כדי לקבל תקציבים. זה מטורפים האנשים האלה? אז יש, יש ממולדוויה, ואני לא יודע מאיפה, עכשיו מאוקראינה. טוב, עד כאן. כתוב בשולחן ערוך, המכה את אשתו, סוגריים, כמו שהגויים עושים, סוגריים, בדין מכים אותו. כי הם מנומסים בדין. צריך לדבר איתו בשפה שהוא מבין. דבר אליי במכות. אבל, וגם אצל הגויים, מכים, ומה לא עושים. פסיכולוגיות גדולות בעולם, פסיכולוגיות צרפתיות, אמרו שכל הגל השלישי הזיק לנשים נורא. זה העתיק אותם מהתפקיד של אם בבית. כל כך נחמד, כל כך יפה, ילדים חמודים, לעשות קריירה, להפסיד משפחה, וכולו וכולו. בגלל ההבלים האלה. פסיכולוגיות גויות. טוב. מזל טוב. האם מותר לכתוב על היד דברים? אנא להביא ירקות הביתה. כן, זה לא נקרא כתובת קעקע, זה לא על ידי דקירה לעומק, א', ב', זה נמחק, אפשר, מה הבעיה? כמובן, לא בצורה בולטת, כן? כותב פה, לך דודי, אסור למשוך עין. אם אדם רוצה לכתוב, שיכתוב. אחד אמר, והאם זה ראוי לבן תורה, שירה ידועה. כאילו בחומש יש שני טורים, בן תורה, זבל. אז או שאתה זבל, או שאתה בן תורה. אין הלכה לחוד בן תורה, לא בן תורה. נקודה. אדם רוצה להחמיר, יש בן תורה שמחמיר, יש לא מחמיר. נזיר, בגמרא המחלוקת, תענית י' א', נקרא חוטא, אשר חטא לנפש, כי יושב בתענית, נקרא קדוש, כי הוא נמנע מתענוגים. רמב״ם פוסק במשנה תורה, נקרא חוטא, נקרא, נזיר נקרא חוטא, במורה נבוכים נקרא קדוש. אנחנו אוהבים סתירות ברמב״ם, מזה אנחנו חיים, לא קשה. מורה נבוכים זה כתוב ליחידים, כתוב בהקדמה. אם מתוך 10,000 אחד זה יהיה בשבילו, בשבילו כתבתי. ואם לא ימצא בו הקורא דבר שמתאים לו, יחשבו כאילו לא חובר. אבל משנה תורה זה בכלל ישראל. אז הוא אומר, נקרא חוטא, אל תתחיל להלחיץ את עצמך. אבל משנה תורה זה גם לתלמידי חכמים. ותלמיד חכם חייב להיות נזיר ולהסתגף. יכול להיות תלמיד חכם, מעולה, הגון, והוא אוכל בשר. הנה פה תלמיד חכם, אוכל, תגמור את הצלחת, את לא תקבל משהו לארוחת ערב. וזה אוכלים, מה? מה, תלמיד חכם חייב, בן תוירה, הוא חייב להסתגף, הוא לא חייב להסתגף. מה דיברנו? כתיבה ליד. האם זהירות מונעת חייבים על פי תורה? בוודאי. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. תרופה, אל תפיס בשוק לפני שתבדוק אותה. מזון מתועס, תבדוק. עניינים, לא קוראים לזה, שמירת הסביבה, איכות הסביבה, תבדוק. אבל, כתוב בספר חוטות הלבבות, מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. כי אם ניזהר יותר מדי, לא נעשה
שום דבר. יש גאוני עולם, נתנו שיעורים מופלאים, שאפשר כמעט לשרטב מילה במילה, בלי לשנות מילה, כי הם דיברו כזה ברור, אבל לא, ותלמידים שכתבו וערכו, לא רצו. הוא צריך לעבור. אבל אין לו זמן, אז הפסדנו. אני לא אכפת לי, העורך עורך. אמר לי, מי שעורך לי שיעורי גמרא, אמרתי, יהיה טוב שאתה עורך. ככה אם יש טעות, אני אגיד, זה לא אני, זה הוא. ואז אי אפשר יותר מדי להיזהר. אז לא נעשה כלום. לכן הזהירות המונעת, היא בעצמה צריכה זהירות. אם אתה יודע שדבר מזיק, אסור. אבל לפעמים לוקח לה FDA, Federation de... כי זו תרופות באמריקה. מה? FDA. ראשי תיבות, מה? Federation? What do you say? אני לא יודע מה. צריך אישור תרופות. לפעמים לוקח 10 שנים. ובינתיים אנשים מתים. וגם בארץ. יש כבר תרופה שהיא מאושרת בארצות הברית. ופה בודקים, בודקים, בודקים. אז אנשים מייבאים ביבוא פרטי מאמריקה. חבר'ה, הגזמתם. פעם עשו מזון מהונדס גנטית. אבל מדינה אחת באפריקה סירבה לקבל. כי זה לא נבדק עד תום, אבל יש שם מיליונים רעבים. אז זה לא, לא, לא להגזים בזהירות. אחרי לא, לא, לא נעשה כלום. אתה אומר? מתי יודעים, מתי זה זהירות מוגזמת ומתי לא? אין לנו מדידומטר. העיקר לא להגזים. זה דברים איכותיים. לימוד, האם חשוב ללמוד מתמטיקה? כי זה בליבה. תשובה, לא. אין שום חשיבות ללמוד מתמטיקה. אלא אם כן אדם, זה המקצוע שלו. או שהוא רוצה להיות מתמטיקאי, או מהנדס, או משהו, ודאי ילמד מתמטיקה. אני למדתי 7 שנים מתמטיקה. למשל, 1 + 1 = 2 ועוד כמה דברים. בסדר. אבל מי שלא, הוא לא צריך את זה. מה הוא יעשה כל החיים עם משפט פיתגורס? מה יעשה עם סינוס וקוסינוס? מה אכפת לו? הוא אפילו לא זוכר כלום, שוכר את הכל. בשביל מה? הרב, יש, נגיד, בבבא בתרא היה כמה דברים שמי שלא ידע משפט פיתגורס לא ידע לחשב אותם. בסדר. אז אם אתה רוצה להיות המורה, תלמד משפט פיתגורס. או תשובת הראש. תלמידי החכמים צריכים להיות בקיאים בכל המדעים. אחרת, איך הם יכולים לפסוק הלכה בבית דין, אם יש בזה צד מדעי? אומר הראש, הבל יפצה פיהם. הוא לא צריך לדעת כל המדעים, יש בעיה מדעית. מביא מומחה, קוראים לזה, עד, עד מומחה, ושואלים אותי. אנשים באו לדין, תראו אותי כן, את הרכב ואת הקרבורטור, זה לא מבין אף מילה. הבאתי מומחה לרכבים, וזה, בסדר. מה, אני צריך לדעת את הכל? שואל, תראה, יש לי בעיה רפואית, מותר לי לעשות זה, לזה, זה, זה, לא מבין כלום. תשלח לי את התיק שלך, לוקח את התיק, הולך לרופא, אחרי התפילה, מה כתוב בו, הוא מסביר לי, טוב, הבנתי, אני לא חייב להיות רופא. עכשיו, לא אמרנו לו ללמוד בכלל. ודאי, אדם, הוא לא יכול להבין משנה כליים, הוא לא יכול להבין כלום. אז צריך ללמוד, אני יודע מה, עד כיתה ו, עד כיתה ח' לא יודע מה. את היסודות. אחרת זה לא, לא, לא מבין כלום. יש הרבה חשבונות. הוא לא,
הוא לא יודע לספור עד שבע. אישה לא יודע לספור עד שבע בחשבונות של טהרה וכולו. ברור, אבל אתה עשר משפט פיתגורס, שהריבוע של זה, בלו עשר ריבוע של זה, זה עושה את הריבוע של זה. מה אכפת לך? ושההיקף של העיגול זה פאי שווה 3.15169, מי צריך כל זה? לא, זה מחדד את השכל. גם הרמב״ם, שמות הפרקים, ללמוד על קונוסים וזה, מחדד את השכל. ובונה חשיבה מדעית. תשובה, זה נכון. זה בונה את השכל, בונה חשיבה מדעית ביקורתית. אבל יש עוד דרכים איך לחדד את השכל. מה למשל? בבא בתרא, בבא קמא, שבת. או דילמות מוסריות, דילמות חברתיות, אפשר לשבור את הראש ויותר. זה גם מחדד את השכל. חידות וכו'. אלא מה? זה עושה חשיבה רציונלית, נכון. אבל יש עוד ערכים. יש הרבה אנשים, למדו מדעים, והם אומרים שטויות במיץ. כולל ניוטון, שלא רק היה גדול הדור במדעים, גדול דורות. הוא כותב כל מיני שטויות מיסטיות, שזה שדופות קדים וכו'. אבל בשביל איש מדע גדול, יכול לקרוא. זה לא מספיק. כן? הגר"א אומר שמי שלא למד את החוכמות, חסר לו כנגד זה 10 ידות בתורה. מסביר הרב קוק במאמר דרישת השם, שבעקבי הצון חסר לו ביכולת להסביר. אם אני לא יודע מדעים, אני לא יכול להסביר לאנשים, לשכנע אנשים, לחנך אנשים. לכן כותב הרב קוק, גם בורות התורה, צריך לדעת את המצב הכללי של כל המדעים. כשאומרים לך, תראה, יש פה מכשיר תרמוסטט, ווסיס תרמוסטט. טוב, אז אתה לא יכול, אתה לא יכול לדבר עם אנשים. אבל בשביל זה צריך לדעת את המצב הכללי של כל המדעים. אבל אתה לא יכול, אתה חייב להיות חכם רשמי בכל המדעים, זה גם בלתי אפשרי. אלא באופן כללי לדעת מה קורה בעולם ולא חי על הירח. זה נכון, אבל בשביל זה לא צריך לעשות צער בעלי חיים לילדים, ללמוד מתמטיקה שנים על גבי שנים, זה צער בעלי חיים, נו. ונשמרתם לנפשותיכם. נכון. כן? מה? כן, ודאי הוא צריך לדעת לספור אחת ואחת שתיים וחילוק וכפל וכן הלאה. אבל להוציא שורש, שורש 3, מחרישים רונקים, לא צריך. צריך דברים, ויש גם שאר מדעים. כל מיני כימיה וכל מיני פיזיקה וכל מיני משפט שני של התרמודינמיקה, הוא לא צריך לדעת, הוא לא משתמש בזה בחיים. ואם הוא ילמד, אם זה המקצוע שלו, בסדר. בכיתה י"ב ילמד כל זה. חרדים, לומדים ישיבה קטנה, רוצים בגרות, רוצים מקצוע בגרות. כיתה י"ב מספיקים כל לימודי החול של 12 שנה. בחצי יום. חצי יום תורה, חצי יום דברים כאלה. מי שלא למד כלום, הוא לא יכול להתחיל ללמוד בגיל 12. המוח שלו אטום, אבל הם למדו דברים אחרים, המוח לא אטום. מהר. אדם הוא לומד, איך קוראים לזה, הייטק, 3 שנים, BA, MA, 5 שנים, תלמיד ישיבה חרדית, אחרי 3 חודשים, הוא ברמה יותר גבוהה. כי יש לו חידוד השכל. אבל, אז ודאי שצריך ללמוד את היסודות, אבל כל מה שלומדים, מישהו פה פעם היה צריך סינוס או קוסינוס? כמה זה סינוס 90? כמה זה סינוס 0?
כמה זה קוסינוס 45? מי יודע כל הדברים האלה? הוא לא צריך, מבלבלים סתם במוח. צריך ללמוד היסטוריה וכו'. טוב, עד כאן. מתמטיקה, כן? איזה מקצועות צריך ללמוד? מקצועות חול צריך ללמוד ב... מקצועות חול. צריך ללמוד עברית, לא לדבר בטעותים, כמו שאומר אשכנזים, טעותים. והספרדים אומרים, כבר לא זוכר איזה טעות של הספרדים. כן, צריך לדעת עברית. אנשים כותבים עברית משובשת. מחר אני אשים לך, אשים, לא יסים לך. יושן. מה? יושן. יושן. מי יושן? אני יושן, אל תעיר אותי, אני יושן. אז אשים עוד עברית משובשת, וגם צריך ללמוד ספרות, כי הם לא לומדים תורה, ובספרות יש דברים מוסריים, רוחניים, כמובן, לעומת התורה זה אפס, אבל האפס הזה, זה מה שיש. צריך ללמוד לשון, צריך ללמוד ספרות, צריך ללמוד היסטוריה. מי שלא לומד היסטוריה הוא בעננים, לא היסטוריה בפרטים. הקרב וזה של היה וזה, 732 הצרפתים בפואטיה דחו את הכיבוש הערבי. מה ארבעת לים זה 335, אימן, בלי מעל, מה זה מעניין? אבל צריך לדעת. מה שנקרא היסטוריוזופיה, את הזרמים, מה יתהלך בהיסטוריה. הוא גם צריך לדעת גיאוגרפיה, קצת. לא חייבים לדעת מה מזג האוויר בקורדיליירה של האנדים בצד דרומי, מה זה כבר, לא יודע איפה זה בכלל. אז צריך לדעת שכדור הארץ הוא עגול, ויש כמה יבשות, יש כמה ארצות, יש כמה מזגי אוויר. צריך לדעת. מה עוד צריך לדעת? מוסר, אהבת הבריות, מה? היסטוריה של המשרד ודאי צריך ללמוד, זה פיקוח נפש כבר. זה מפקח, זה חינוך ממלכתי, לא דתי. אומר, הנוער גדל בלי יהדות, אבל אנחנו לא רוצים ללמד תורה. מה לעשות? אמרתי, היסטוריה. אז הוא מחובר להיסטוריה של עם ישראל. אז הוא מחובר לתורה, לאומה, לקדושה. כמובן, לא ללמוד היסטוריה שכתבו כופרים אפיקורסים. הרב, אם לא מלמדים עד כאילו כל הישיבה התיכונית, וזה לא מלמדים שום מקצוע, כאילו, רק ביסודי, לא מלמדים שום מקצוע. שום מקצוע אחר. אין סכנה שאחרי זה, כשאדם כן אחרי כל השנים האלה, ייחשף למקצועות כאלה, אז פתאום יפריז, ויגזים, כי הוא לא יודע את המידות. מה הוא יעשה? הוא יפריז, כאילו, הוא ייכנס גם למקומות שלא צריך, בגלל שהוא... הוא יגזים, הוא יגזים. כן, הוא לא יודע את המידות. לא, אל תדאג. כל מי שצריך ללמוד מקצוע, לומד בדיוק מה שצריך, לא יותר. זה יהיה לו ישיבה, שיושבים פה מטורפים, לומדים ולומדים, ולא מגיעים הביתה, ומסתכלים עוד ראשון ועוד אחרון, וזה, זה משוגעים, החבר'ה פה. אבל מי שלומד באוניברסיטה, אל תדאג, הוא לומד את המינימום של המינימום של המינימום. בשביל הבחינות. למחרת הבחינות, שכחת הכל. אל תדאג. יש יחידים שמאוד אוהבים ללמוד, ומתעמקים. בסדר, מעולה. טוב, עד כאן לימודי חול. למה אנשים נוהגים לקרוא עלוני שבת בתפילה ובקריאת התורה, למה לא כתוב עלוני שבת שאסור לקרוא אותם ליום? לא יודע מה, תשאל אותם ישירות, מה תשאל אותי? אני מדפיס עלוני שבת? גם הסברה אומרת שזה לא יועיל. כי התפילה זה משעמם, משעמם. וצער בעלי חיים, וזה כל יום אותו דבר. וזה, מזל ששרים. בסוף ינגנו. אז זה בסדר, נסבל. ביום חול. איך ינגדו בשבת? טייפ שעון שבת. כי אז לפחות זה משהו מלבב.
אבל, לכן ספק אם ישמעו, אבל אפשר לכתוב. האלון הזה ניתן במתנה על תנאי שלא יקרא בתפילה, שאם לא כן, זה גזל. יש דבר כזה. מתנה על תנאי. אני נותן לך מתנה את הצלחת הזאת, בתנאי שתלבש חולצה כחולה. אם לא, אני לא נותן לך. אז זה בנת מתנה בתנאי. כל תנאי שבממון חל. ומי שיקרא את האלון, הוא עובר על גזל. אז אם כבר, זה מה שהם צריכים לכתוב. שאלה אם לא יצפצפו ולא יצחקו ולא וזה. הכל יכול להיות. אני לא יודע. יש בתי כנסת, הגבאי רק מחלק אחרי התפילה. לא לפני התפילה. שקויח. איפה שאני מתפלל, לוקחים בזמן התפילה. גם אני רציתי למה, גבאי אחרי התפילה. אבל מה הבעיה? אם הם לא קוראים אלוני, יש יותר גרוע. מפטפטים. אז במקום לפטפט, כל מיני שטויות, עדיף כבר שיקרו אלונים מדברי תורה. יש הרבה אלונים, שהרוב זה לא דברי תורה, לא משנה. יושב בשקט, קורא, ולא מפטפט, כמו שאמר בן אדם. אני בא לבית הכנסת. זה חוסך לי הרבה כסף והרבה זמן. אני צריך לסגור עניינים ועסקים ודברים. אז אני צריך להתקשר על זה, לתפן על זה, עד שאני משיג אותו, וזה בא לבית הכנסת, גומר את זה, זה, וזה, וזה, אז אוקיי. איזה חיסכון, איזה המצאה גאונית בית הכנסת. אז אני כבר מעדיף שיקרא את הידיון של שבת, מה נעשה? כן. על זה נאמר, דיברנו על זה בשבוע, על איתי הוא לרשע וימות. אני לא אחראי. אני מודיע שזה גזל. ומה יהיה אם אני, יש לי בחוץ בסטה של תפוחים ויכולים לגנוב, אז אני עובר, אני לפני עיוור. זה לא קשה לגנוב. מתכופפים ומכניסים. מה הבעיה? אני לא עובר על גזל. אני מתפקד נורמלי. אי אפשר להחניק אותי. ראיתי, יש במאה שכונות חרדיות, יש חנות ספרים, עדפים על הקיר, בלי אף אחד. שלושה מדפים, ראיתי מקום עם ספרי ילדים, מחירון, קופת ברזל עבה עם, עם שרשראות, וסומכים שאדם לא יגנוב. ואם הוא גונם, נו מה הם יכולים לעשות? זה כדי להקל על אנשים, לא צריך לחנות, ללכת לחנות ולחגוג וזה. הוא לא, זה בסדר. אתה לא אחראי על הגנבים. סתם לגרות גנבים, לא, אבל לא. זה לגבי אלוני שבת. עד כאן היום. אז מי